בכללית, כל רגע בקריירה הוא הזדמנות חדשה, לצמוח, להשפיע ולהיות חלק ממשהו גדול. אצלנו הקריירה מתפתחת ביחד איתכם, תפקידים מגוונים בפריסה ארצית, אפשרויות למעברים, הזדמנויות שנפתחות בכל שלב. ויש גם את כל מה שמסביב, הכשרות, סדנאות, פיתוח אישי וניהולי. כי לגדול מקצועית זה חלק מקריירה בריאה. את הדרך בכללית לא עושים לבד. אנחנו פועלים יחד, בצוותים רב מקצועיים, בשיתוף ובאכפתיות שמורגשת בכל יום. ולמי שצריך גמישות, יש גם את זה. בקהילה בשעות קבועות ובבתי חולים במשמרות, אנו מאפשרים להתאים את הקריירה לחיים. ובין כל העשייה, אנחנו לא שוכחים אותך ואותך. סדנאות חוסן, מוקדי תמיכה, הרצאות בריאות, קבוצות ספורט, ימי בריאות, כי לדאוג לעובדים זו לא סיסמה, זו דרך חיים. וגם את המשפחה שלכם אנחנו רואים. ימי כיף, סדנאות פנאי, ליווי למשפחות מטפלות, שי באירועים, מלגות לילדים. אנחנו שם גם ברגעים האישיים, ולפעמים צריך גם רגע של פינוק. באתר ההטבות ובמועדון הצרכנות שלנו תמצאו כרטיסים, הופעות, מסעדות, לעובדים ולמשפחות. כי בכללית אנחנו מאמינים בקריירה שמרגישה טוב, בגוף, בנפש ובלב. כל רגע החבילה הזו נפתחת מחדש, הקריירה בכללית תמיד מתפתחת, עם משמעות, עם שייכות ובמקום שהוא כולו בשבילך. למעלה מ50,000 עובדים כבר מצאו כאן את המקום שלהם. אולי הגיע הזמן שלכם? כללית, המהלך הבריא לקריירה שלך.